שלום וברכה, ערב טוב לכולם ולכולן. תודה שאתם פה איתנו. שמי שאול סתר ואני עורך כתב העת תיאוריה וביקורת שיוצא במכון ון ליר פה פעמיים בשנה. זה כתב עת לעיון תיאורטי, כתיבה ביקורתית בעברית. יש לו מופע בדפוס והוא גם מופיע בשלמותו ובכללותו באתר שלנו, בתיאוריה וביקורת, באתר של תיאוריה וביקורת, ואפשר לקרוא שם את כל המאמרים שיוצאים בגיליונות כתב העת. איתי נמצאת דוקטור לין חלוזין דוברת, שהיא חברת סגל במכון כהן להיסטוריה ופילוסופיה של המדעים והרעיונות. לין היא חברה וקולגה, וספר שהיא ערכה יחד עם קבוצה של אורחים תחת השם לחשוב את האוניברסיטה יצא לאור ממש בחודשים האחרונים, ובשיחה פה אנחנו נדבר על הספר הזה לחשוב את האוניברסיטה ועל הגיליון המיוחד של תיאוריה וביקורת, גיליון נושא ביקורת המלחמה שגם הוא יצא בחודשים האחרונים. ננסה לחשוב על ביקורת ועל אוניברסיטה בעת מלחמה, בעת הזאת. אז שלום לין. שלום שאול. אז אולי נתחיל עם הספר, ספרי לנו קצת מה יש בספר. כן, אז אתה קראת לו בצרפתית, אבל קוראים לו בעברית לחשוב על האוניברסיטה. אף עורכת לשונית לא הייתה נותנת לנו לחשוב את. והספר הזה הוא באמת נולד מעבודת מחקר של קבוצה של חוקרות וחוקרים, שהאמת נולדה פה בון ליר. ומה שזה אומר זה שזה לא קובץ או איזושהי אסופה של אנשים שכתבו על, אלא באמת קבוצה של חוקרים וחוקרות שהתקבצה יחד כדי לנסות לנסח שפה משותפת על שאלה שנראתה לנו מאוד בוערת אז, ועוד לא הבנו כמה בוערת היא תהיה. אני חושבת שבאמת אף אחד מאיתנו לא שיער. והיא איך אנחנו יכולים לחשוב ולדבר על האוניברסיטה במונחים של התיאוריה הפוליטית. יש ספרות מאוד ענפה על האוניברסיטה, במיוחד בעולם האנגלוסקסי, אבל בהרבה מדינות, ובאמת חסרה לנו מאוד הספרות הזאת פה, וחשבנו שהגיעה העת להשאיר אותה ולחשוב עליה. היופי בקבוצת המחקר הזו זה שהיא הייתה מאוד מגוונת, גם מבחינת הדרג והגיל האקדמי של המשתתפים וגם מבחינת הדיסציפלינות שמהם אנשים באו, ולמרות זאת אנחנו ניסינו לחשוב ביחד על השאלות שהעסיקו אותנו, ובראש ובראשונה, כן, זה טיפה מהדהד, ובראש ובראשונה על משהו שאנחנו זיהינו בשיח על התפקיד של האוניברסיטה. עכשיו, התפקיד של האוניברסיטה זה כשלעצמו ז'אנר בספרות, ומה שאנחנו זיהינו בשיח הציבורי, לא רק בישראל אבל בפרט בישראל, זה באמת איזושהי דיכוטומיה מאוד ברורה בין מגני האמת, זאת אומרת תפקידה של האוניברסיטה זה לחקור, לייצר ידע, לרדוף אחר האמת, ומצד שני אנחנו יודעים שזה לא עובד, אוקיי? כי שר כזה או כזה מנסה להשתלט, או כי חברת תרופות מממנת, או כי מישהו מעל בתפקידו. זאת אומרת, מיני השחיתויות של הפרויקט הזה של האמת מאוד מאוד מטרידות בשיח הציבורי, ונראה שבאמת האמת כנראה, זאת אומרת, הנחת המוצא של הדיכוטומיה הזו היא שהאמת יכולה להתקיים באיזה מקום שבו אין כסף, שבו זה לא עולה כסף לייצר מחקר, אוקיי? שזה לא נתון בתוך הקשר שהוא הקשר חברתי ופוליטי. וכשאני אומרת פוליטי, אני לא מתכוונת כמובן לימין שמאל, אני מתכוונת לשאלות של באיזה הקשרים משטריים, באיזה הקשרים של כוח, באיזה הקשרים של עוצמה, או באיזה הקשרים, או אם נחשוב על מה שהתיאוריה הפוליטית מספקת לנו, אולי גם של חירות, אוקיי? הידע הזה מיוצר. וזה האתגר, אחד מבין האתגרים שהצבנו בפנינו,
זה לנסות לחשוב על המשימה הזו ברצינות, זאת אומרת לא לגלוש, בדיוק לא לגלוש למקומות שבהם טוב אז אין אמת ופשוט כל אחד מנהל את משחק הכוח שלו גם במוסד הזה, נכון? עם הסיפור הידוע על ווילסון, נכון? אתם בטח מכירים אותו, ששאלו אותו למה, איך קרה שרצת על הנשיאות, והוא אמר כי נמאס לי מהפוליטיקה, נכון? נשיא פרינסטון. אז בדיוק לא ליפול למלכודת הזו ולנסות ברוח של התיאוריה הביקורתית לחשוב על יצור האמת מתוך תנאי האפשרות האמיתיים שלה, החומריים, על כל האתגרים שהם מציבים בפניהם. אז זה היה האתגר הראשון. אז אני חושב שזה... אני רק... עוד מילה אחת. אז אנחנו מדברים על 15 כותבות וכותבים שתרמו לקובץ הזה בסופו של דבר, וזה מייצג באיזושהי צורה את באמת עשרות חוקרות וחוקרים שהיו מעורבים בפרויקט הזה לכל אורכו, ואני באמת רוצה גם לנצל את הבמה הזו בשביל להודות, לא שמית, אבל באמת לכל האנשים שתרמו בקריאות, בייעוץ, בהשתתפות בקבוצת המחקר, זה באמת היה משהו מאוד ארוך שנים ורב מאמצים. אז יש פה כמה אנשים שהיו כן, חלק כן, מהקבוצה בהחלט. הזאת, ואני חייב לומר שגם אנחנו נפגשנו פה, ממש פה, במכון ון ליר, בקבוצת חלק מהגלגולים של מרכז מינרווה למדעי הרוח של אוניברסיטת תל אביב, קבוצת עתיד מדעי הרוח. אז אנחנו גם חושבים על עתיד מדעי הרוח ועתיד האוניברסיטה ועתיד המקום הזה, אם אפשר בכלל לחשוב על עתיד ברגע הזה. חייבים. אוקיי. אני אומר שהשאלה על האמת ועל התנאים החומריים לייצור או ליצירת או להגעה לאמת היא שאלה שמעסיקה את התיאוריה הביקורתית מאז היווסדה, וכתב התיאוריה וביקורת הוא שנוסד בתחילת שנות ה-90 פה במכון ון ליר, ניסה בצורות שונות להבין ולעסוק בשאלות האלה אל מול המציאות בישראל, והמציאות הזאת מאוד השתנתה כמובן משנות ה-90 ועד לימינו. ואני רוצה לסמן שני גיליונות שאולי מתווים איזשהו קו ביחס לשאלה הזאת. הגיליון הראשון זה הגיליון הזה, גיליון 52 של תיאוריה וביקורת, שעסק בימין החדש, הוא גיליון מקיץ 2020, ועסק בעלייה של הימין הרדיקלי החדש באירופה, בארצות הברית ובמקומות אחרים, כלומר בדרום אמריקה ובישראל, ובשאלות שאותה תצורה פוליטית שחלקם קוראים לה משטרים סמכותניים או פופוליזם או אוטוקרטיה, השאלות שהמשטרים האלה מציבים גם עבור האפשרות לחקור את האמת, להגיע אל האמת, בכלל לנסח אופק של אמת, שמענו זה קצת בשיחה הקודמת פה בין אופרי לבין ננה. והגיליון, אז זה גיליון מלפני מה? 4 שנים, וארבע שנים אחרי הגיליון שהוצאנו במהלך חודשי יוני-יולי, שהוא גיליון שעוסק בביקורת המלחמה, ויצא, עוד לא יצא בדפוס, אבל יצא, נמצא, כל המאמרים והכתבים נמצאים באתר של תיאוריה וביקורת, הוא ניסיון לכתוב מהלכים ביקורתיים על מלחמת ישראל עזה ברגע התהוותה של המלחמה הזאת, כלומר תוך כדי המלחמה. זה היה מאמץ לא פשוט בכלל לחשוב את האירוע הזה תוך כדי העיקרות שלו, ולעשות, לקיים מהלכים ביקורתיים בתוך חברה שהאפשרויות הביקורתיות הולכות ומצמצמות בה. וגם פה יש שאלה על היחס בין ביקורת לבין אמת, כן? ספר מפורסם של רולנד בארט, על היחס בין ביקורת ובין אמת, ועל על האפשרות של למשל מקום כזה כמו מכון מחקר, מכון ון ליר, וכתב עת ביקורתי בעברית, תיאוריה וביקורת, להיות עדיין אתרים של ברור, של מחשבה,
עומדת אל מול הסחף הלאומני המיליטריסטי שמתקיים במקום הזה, כלומר בישראל. ואני חושב שפה אנחנו נפגשים, שפה הפרויקטים האלה נפגשים. אז זה באמת היה אחד האתגרים שלנו כבר אז, ופה אולי אני באמת קצת ככה אצבות את ההנחות המוצא שיוצאות מתוך הדברים שאמרת, שאני מצד אחד מאוד מזדהה איתם, אבל מצד שני אני חושבת שגם אנחנו צריכים לחשוב על תנאי האפשרות האלה גם בהקשרים הכלכליים שלהם. זאת אומרת, הרגע שבו הלאומי או הלאומני הופך להיות מנותק לחלוטין מהאתגרים הכלכליים, הוא רגע מאוד בעייתי למחשבה הביקורתית, וזה אני חושבת אחד הדברים האחרים, אחד האתגרים הגדולים שאנחנו עמדנו בפניהם כבר בהתחלה של קבוצות המחקר לפני כעשור. ולמה אני מתכוונת? אני מתכוונת שעלייתה של האוניברסיטה הנאו-ליברלית ועלייתה של האוניברסיטה הלאומנית, או עלייתן מחדש, כן? משום ש התופעות האלה הן לא חדשות. כשאנחנו מסתכלים עליהם מנקודת המבט של התיאוריה הפוליטית, אז מה באמת היתרונות שהתיאוריה הפוליטית מספקת לנו בשביל לדבר על האוניברסיטה מונחים כאלה? זה שהיא מדברת במונחים מאוד כלליים של חירות, של שליטה, של כוח וכולי. ואם אנחנו חושבים על שני המומנטים האלה, אז הם שני מומנטים שבהם כוחות אדירים רוצים לשלוט באוניברסיטה. והרגע המכריע מבחינתה של האוניברסיטה בישראל זה דוח ועדת מלץ, אוקיי? זאת אומרת, זה רגע שבו הממשלה, אוקיי? זאת אומרת, הכוח הריבוני הפוליטי, ביחד עם רוחות שמנשבות כבר מבריטניה, כבר משנות ה-80 ומקומות אחרים בעולם, מחליט לצאת ממש בקמפיין של שליטה כלכלית באוניברסיטה. למי שלא, למי ששכח או שלא מעודכן, אז במהלך שנות ה-90, מ-94 ולקראת סוף שנות ה-90, החל איזשהו מהלך של דרישה מהאוניברסיטה בישראל גם לשינוי מבנה. שינוי המבנה הזה הוא נראה על פניו מאוד מאוד בירוקרטי, אבל אני אתן רק את השורה התחתונה שלו. השורה התחתונה שלו זה הקטנת הכוח של השליטה של המלומדים והלומדים. זאת אומרת, אם אנחנו חושבים על האוניברסיטס של ימי הביניים כעל התאגדות של מלומדים, או התאגדות של סטודנטים, או במקרים היסטוריים אחרים התאגדות של גם מלומדים וגם של סטודנטים, אז הדבר, החזון הזה התקיים במידה מסוימת, אפשר גם להגיד שיש מומנטים שלו שעדיין מתקיימים, בסנאטים. זאת אומרת, אני תמיד מתארת את זה כ, תחשבו על חבורה של גמדים שיושבים עם זקן ארוך בחדר ומנהלים את את הדבר הזה שנקרא אוניברסיטה, אוקיי? מה לומדים, מה מלמדים, איזה מסיבת סיום נעשה, גם, זאת אומרת, גם האספקטים החברתיים יותר. ואחת המטרות של הרפורמה הזו, במרכאות, רפורמה זה מין שם כללי לכל דבר, זה להשיג שליטה יותר טובה במונחים שהם מונחים תאגידיים, דרך שינוי המבנה באופן כזה שלנשיא תהיה יותר שליטה, הוועד הפועל מתחיל להיות גוף מאוד מרכזי באוניברסיטה, שזה בעצם איזה מין טריומווירט כזה של נשיא, רקטור ומנכ״ל, אוקיי? במקום החלטות שהן החלטות רחבות ושבהם גם סטודנטים היה להם יותר כוח להשפיע. אז זה המהלך, והמהלך הזה ממש עולה הילוך מ-2000, ומ-2004 אוניברסיטאות באופן מפתיע ממהרות לאמץ אותו. וראשונה בתור אוניברסיטת תל אביב, שמצטיינת באוניברסיטה שלי, שהצטיינה בעניין הזה. זאת אומרת, בעצם להפוך את האוניברסיטה למקום שמייצר תפוקות, חושב על עצמו כעל מפעל שמייצר, אוקיי? ופה נכנסים גם, נכנסת שאלת המדדים שמאוד העסיקה את העולם מאז שנות ה-2000, ושיש לנו פה מאמר נהדר רק עליה,
סליחה. אז אני רוצה שנייה לעצור אותך ולשאול. אני אחזור לאוניברסיטה הלאומנית, זאת אומרת, מה שמאוד ברור כשניקח את הרגע הזה, שיש כמה רגעים כאלה. אני רק רוצה למסגר את ה... כי זה בקודים בינינו, אבל למסגר את השאלה. כלומר, מצד אחד אנחנו מדברים על האוניברסיטה הניאו-ליברלית, על אוניברסיטה שהופכת להיות אוניברסיטה תאגידית, הכוח שהיה לניהול העצמי של פרופסורים, של סטודנטים, נלקח מהם לטובת ניהול חיצוני, מדברים על מדדים כמותיים. מדברים גם על סגל זוטר, זאת אומרת, הרבה הפרטה כזו, אוקיי, של היכולת להגן על המבנה האקדמי, על החופש האקדמי וכולי, כשיש לנו מעמד מנוצל, לא משולם, חסר זכויות וכולי, אוקיי. אז אנחנו מדברים על יחסי לקוח צרפת. גם, ומצד שני, אנחנו מדברים על אוניברסיטה לאומנית, כלומר על אוניברסיטה... אבל זה אותו עניין. רגע, אני רק מציב את שני הצדדים כדי שאחרי זה תגידי שזה אותו עניין. מצד שני, אנחנו מדברים על אוניברסיטה לאומנית, שבעצם מחנכת, כן, מחנכת לערכים, כן, יש לה פרויקט של בילדונג, כן, יש לה... רוצה לייצר סובייקטים לאומיים, צייתנים, שהלכו... ילכו למלחמות, והיא בעצמה תומכת בלחימה ובמלחמה הנוכחית. אז מה היחס? אבל תראה איזה יופי. לאוניברסיטה הזאת, לאוניברסיטה הזאת. שהוא תראה איזה יופי שזה פועל כל כך יפה בסינרגיה, אוקיי? והדוגמה הברורה ביותר זה באמת אחד הרגעים האלה, בנט, 18-19, אוקיי, 2018-2019, שר החינוך נכנס למל"ג בכל שעתה, ויש לו שני פרויקטים. אחד, להפוך את המרכז הבינתחומי בהרצליה לאוניברסיטה הפרטית הראשונה בישראל, ושתיים, להקים את הפקולטה לרפואה בכבר מה שהפך להיות אוניברסיטת אריאל, אבל לבטל את מל"ג איו"ש ולהכניס את אוניברסיטת אריאל למל"ג של ישראל. זאת אומרת, כן, אבל אני אומרת ספציפית כרגע מה הפרויקט שלו לגבי האוניברסיטה, איך שני הפרויקטים האלה אנחנו רואים שהם, מה הם עושים? משיגים שליטה, נכון? משיגים שליטה. עכשיו, הנה אנחנו עוקפים את כל המבנה הזה של האוניברסיטה, לא צריכים להילחם בסנאטים, לא צריכים אפילו לשכנע את האוניברסיטאות לאמץ את דוח ועדת מלץ. זאת אומרת, אז הנה אנחנו רואים איך זה מתחבר, ואם כבר קהלת נכנס לעניין, אז אנחנו רואים איך ניאו-ליברליזם ושליטה של המדינה מתחברות. שזה קסום, למה? כי זה לא מתאים לקטגוריות שלנו של מחשבה ליברלית. זה איכשהו לא, זה מתגלט שם לא נכון. אז אולי נשנה את הקטגוריות, זה מה שאני אומרת. כי זאת המציאות, זה מתחבר במציאות. בואו נסתכל על מה שבאמת קורה. אז בואי נכניס לתוך הדיון הזה את שאלת הביקורת. ונגיד נחשוב על ההתעוררות שהתקיימה ובחלקה עדיין מתקיימת בקמפוסים, באוניברסיטאות, ברחבי העולם, בהפגנות ובמעלים פרו-פלסטינים, ואל מול זה את האוניברסיטה הישראלית והאופן שבו היא חלק ממאמץ הלחימה של ישראל. ומתוך כך עומדת בפני סכנה אולי של בידוד, חרם, עם לבדה דשכון, אוניברסיטה שתהיה מרוחקת מהתמסורת השוטפת של הידע באוניברסיטה הגלובלית. נגיד, אז איך המהלך הניאו-ליברלי שהיה אמור לאחד אוניברסיטאות כחלק מאליטה גלובלית שמעבירה בינה לבין עצמה ידע, חובר למצב שבו האוניברסיטה הישראלית יחד עם ישראל עומדות בפני מצב שבו הן יהיו מצורעות לחלוטין, והתקיים שבר בינן לבין לבין מערכים גלובליים שלמים. אז אתה שואל המון המון דברים, אני לא, זמננו קצר ואני לא יכולה להתייחס להכל, אבל אני חושבת שאחד הדברים שעולים מתוך מה שאמרת, באמת הייתה התקפה מאוד גדולה על התיאוריה הביקורתית בישראל, ודאגה מאוד גדולה, אוקיי, לא רק בישראל, גם במקומות אחרים, אבל וגם דאגה מאוד גדולה ממה שהיא מביאה ואיזשהו שבר וצריכה להיות איזושהי בדיקה מחדש וכולי. ואני דווקא רוצה לסמן איזשהו מקום שהתיאוריה הביקורתית יכולה לעזור לנו
גם בישראל. אז אם אנחנו נחשוב באמת, אנחנו, אוקיי, הכותרת שלנו זה מלחמה, אוקיי? אבל אנחנו לא במלחמה מהיום. זאת אומרת, אני חושבת שמה שהתיאוריה הביקורתית יכולה להציע לנו פה, זה מחשבה על האוניברסיטה ועל המלחמה, בתוך הקשר שהמלחמה היא פרספקטיבה. זאת אומרת, לא יודעת, אנחנו יכולים ללכת לקלוסוביץ' והמלחמה היא פוליטיקה באמצעים אחרים, אבל באופן כללי אני חושבת שמה שהתיאוריה הפוליטית מציעה לנו באושר מאוד מאוד גדול, זה מחשבה על היחסים בין הפוליטיקה לבין המלחמה, שהם לא יחסים דווקא של שבר, הם יכולים להיות גם יחסים של המשכיות, אוקיי? ובתוך הקשר כזה, אם אנחנו חושבים על מלחמה בישראל כפרספקטיבה, זאת אומרת אנחנו רואים מה קורה סביבנו עכשיו, אנחנו רואים שישראל באמת מצטיינת בפתרונות שהם פתרונות, בלהציע פתרונות שהם פתרונות צבאיים, ואולי קצת פחות מצטיינת באיזושהי מחשבה שהיא לא מחשבה על פתרונות צבאיים, אוקיי? היא מחשבה על פתרונות מדיניים בתוך הרצף הזה. זה לא בעיה שמתחילה בשבעה באוקטובר, נכון? זאת אומרת, אנחנו נמצאים באיזשהו רצף היסטורי שבו האוניברסיטה אולי יכולה לחשוב על המלחמה ועל היחס בין המלחמה לפוליטיקה במונחים שהם מונחים אחרים, ובפרט התיאוריה הביקורתית. אני רוצה לחבור לזה ולומר שאני חושב שאחד מהאתגרים של התיאוריות הביקורתיות נגיד בעשור האחרון נעוץ באופן שבו החלק מה המחשבה הביקורתית, אולי הפרקטיקה הביקורתית, אולי הג'סטה הביקורתית, נעשה על ידי כוחות שאנחנו היינו קוראים להם, אני הייתי אולי קורא להם אנטי-אמנציפטורים, כלומר כוחות של ימין, של שעושים שימוש באופן שבו למשל לבוא ולומר שהמדע תלוי בפרספקטיבות שונות וצריך לחשוב על מבנה הכוח שממנו נאמרות אמירות מדעיות, או לבוא ולהגיד בעצם הדיבור הליברלי עטוף בצביעות ויש לחשוף את הצביעות הזאת, כלומר יש לחשוף את מה שמסתתר מאחורי הפסדה של דיבור על שוויון וחופש, ולהראות כיצד יש הדיבור הזה נטוע בתוך אינטרסים פוליטיים כלכליים של קבוצות מסוימות. והרבה מהג'סטות האלה נעשות היום על ידי פוליטיקאים מהימין הפופוליסטי, לא רק פוליטיקאים אלא על ידי משפיענים וידוענים בצורות שונות, והציבור או חלקים מהציבור הליברלי ואפילו חלקים מהתיאורטיקנים של התיאוריה הביקורתית נעמדים על הרגליים האחוריות ודווקא נסוגים לעמדה שאומרת רגע אבל יש דבר כזה שבו אנחנו צריכים לאחוז, שזה הדמוקרטיה הליברלית או ההסדרים המוסדיים או המדע שמראה לנו שאכן נגיף הקורונה הוא משמעותי ועושה שמות, ויש איזושהי התארגנות חברתית ואפילו אינטלקטואלית שונה ביחס לצורות העמדה של מהלכים שנחשבו לביקורתיים, כלומר לביקורתיים אמנציפטוריים או אפילו כן שמאליים. ונדמה לי שהדבר הזה, אפילו להגיד כן המלחמה היא המשכה של המדיניות, יכולה להיות עמדה של נגיד עמדה ביקורתית, ויכולה להיות גם עמדה של גנרל, כלומר יכולה להיות באותה גנרל. זה ממש לא עמדה ביקורתית, אני ציטטתי את זה לא בשביל להגיד שזו עמדה ביקורתית, אלא רק בשביל להזכיר כמה ארוכה המחשבה על היחסים בין הפוליטיקה לבין המלחמה, לא בתוך התיאוריה הביקורתית, בתוך התיאוריה הפוליטית, וכמה יש לה להציע. אתה יודע, לפני כשבוע הגיע אליי תלמיד, וזו פשוט שיחה שחרותה לי בראש ולא יוצאת ממני, והוא אמר לי, זה מישהו שכבר יש לו קריירה ארוכה, יש לנו הרבה תלמידים, מלמדת במכון כהן להיסטוריה פילוסופיה של המדעים והרעיונות,
יש לנו הרבה מאוד תלמידים מאוד משכילים שכבר הגיעו עם קריירות ארוכות בתחומים אחרים, ומישהו שהוא מהנדס, והוא אומר לי, אחד הרשמים הכי עמוקים שלי מאז שהגעתי לכאן, זה ש... מה רב המרחק בין כמות הידע שיש פה לבין רמת השיח הציבורי בישראל. הוא אומר לי, זה פשע. הפער הזה הוא פשע. ואני נחרדתי, כי אני מסתובבת עם התחושה הזאת כבר הרבה מאוד שנים, של ללמוד את הפער הזה, של להבין את הפער הזה, של להבין מי אחראי עליו, אבל זה הפשע המושלם, כן? כי אנחנו לא יודעים איך לפתור את זה, נכון? גם אני לא יודעת איך לפתור את זה, ואני לא חושבת שיש מישהו שיודע איך לפתור את זה, אבל אנחנו לפחות מעסיקים את עצמנו בשאלה הזאת, בוודאי, בוודאי אצלנו בקבוצה אנחנו מאוד העסקנו את עצמנו בשאלה הזאת. אז אני רוצה להגיד מהמקום הזה, יש לי איזושהי הערה להגיד. תראה, התיאוריה הביקורתית, אני חושבת שהפרוורסיה של התיאוריה הביקורתית, ככה אני קוראת לתמה הזו, ושהיא לא, היא לא מתחילה היום, היא נמצאת בפופוליזם, כבר אפשר לראות אותה כבר בשנות ה-90, זה לא סיפור חדש. אז הפרוורסיה הזאת היא מאוד מאוד מעניינת, אבל התיאוריה הביקורתית מחויבת באופן מסורתי וברור למוחלשות ולמוחלשים, ופה קשה לטעות, אוקיי? אני לא אומרת שאין מקום, אין מקום לדון מי נטול כוח בסיטואציה מסוימת. זה ברור שגם יחד עם המצלוב, אוקיי? אנחנו יודעים כמה שהדברים האלה מורכבים, אוקיי? אני מדברת על התיאוריות הפמיניסטיות של המצלוב. אבל השאלה הזו, כשהיא עומדת לנגד עינינו, היא איזשהו נייר לקמוס. מה היחסים שלנו עם הכוח? מה היחסים שלנו עם הצדק? ואני הייתי אפילו אומרת, אני יודעת שזה שנוי במחלוקת, אבל מה היחסים שלנו עם איזשהו הומניזם בסיסי, שהיה טוב לו כולנו היינו חיים בטוב, ולא היו ילדות וילדים שנופלים עליהם בתים ופצצות, אוקיי? ואו נחטפים מבתיהם וכולי וכולי. אז כן, אז איזשהו משהו בסיסי כזה שהוא אפשר לצאת נגד האוניברסליות שלו או לשאול עליה שאלות, אבל פה אני באמת רוצה להציע שאם יש משהו שאנחנו יכולים לחשוב עליו גם בעקבות הספר, בשאלה של המלחמה, זה שני דברים שהאוניברסיטה יכולה וצריכה לעשות בשבילנו, ואני לא בטוחה שהיא עושה כרגע, אוקיי? שני דברים ממש חשובים. אחד, זו שאלה של הידע, ואני חוזרת לשיחה המטרידה הזו עם התלמיד המדהים הזה. האם האוניברסיטה יכולה לתת לנו היום עוד ידע על השאלה איך נחיה יותר טוב במקום הזה, אוקיי? האם היא יכולה לתת איזשהו שיח אחר שישאל את השאלות האלה בכל התחומים, אוקיי? בשאלות שהן קשורות למדיניות, אבל גם בשאלות שהן קשורות לבריאות, בשאלות שהן קשורות לפילוסופיה כללית, בשאלות שהן קשורות למדע וכו'. אוקיי? ושאלה שנייה זה האם האוניברסיטה יכולה לענות באיזשהו מובן על הציפייה, ואני באמת אני לא רוצה להישמע נאיבית, אבל באיזשהו מובן על הציפייה, שזה יהיה מקום שבו אנחנו נוכל לחשוב מי אנחנו רוצים להיות. אוקיי, אני עוצר אותך פה, אנחנו תכף מגיעים לסיום, אנחנו נפתח את זה לכמה הערות ושאלות. אני חושב שהשאלה מי הם המוחלשים, מי מדבר בשם המוחלשים, מי מרגיש את עצמו, את עצמה מוחלשת, היא אחת מהשאלות המרכזיות של השיח החברתי היום. אני חושב שבוודאי למחשבה הביקורתית או לכוחות הפרוגרסיביים אין קושן על המוחלש, או למוחלשות, וכשעשינו את הגיליון המיוחד על ביקורת המלחמה שיצא, השאלה, אני חושב, או האתגר הגדול שעמד בפתחנו, כתבו את הגיליון הזה חוקרים וחוקרות מישראל שכתבו אל מול המלחמה ובתוך מחשבה על הפרדיגמות של המחשבה הביקורתית, כולל פוסט קולוניאליזם, קולוניאליזם התיישבותי, דקולוניזציה,
כלומר דברים מאוד מאוד מעוצבבים ו בשיח הפוליטי בכלל ובטח בישראל, אולי מוקצים בישראל. והשאלה, אחד מהאתגרים היה כיצד לכתוב מישראל, כלומר ממקום שמואשם ביתר הכוח שלו, עד כדי כך שבעצם הפרספקטיבה מישראל הופכת להיות פרספקטיבה לא קבילה בתוך מעגלים אקדמיים ביקורתיים ובכלל חברתיים פרוגרסיביים רבים, ולטעון את הטענה שיש משהו שמתאפשר מתוך הביקורת על המלחמה מהמקום הזה מישראל, מתוך המלחמה, מתוך הקרבה אל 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 הסיטואציה מהפכת הקרביים והבלתי ודאית שבה אנחנו נמצאים, שמאפשר לנו להעמיד אולי מתווים שונים של עשייה ביקורתית. אז עם זה אני שם נקודה, ואני פותח את זה להערות קצרות בבקשה מהקהל. כן. תוכל להסביר לנו מה זה פרספקטיבה מישראל? כן, אבנר פז. פעם שנייה שאני בא לכנס כזה של ביקורת, דיברתי איתך לפני, ואת העלית את הנקודה הזאת של הפער בין הידע והשיח הציבורי, והתחושה שלי שאתם חיים באיזשהו מסגרת מאוד מצומצמת, פיתחתם שפה ואתם חושבים שיש ידע ואתם לא נגישים בכלל לציבור. כי אני שומע אתכם, איכשהו אני מצליח להבין מה אתם אומרים היום, פעם שעברה לא הצלחתי להבין כמעט כלום, ועל איזה שיח ציבורי את מדברת? אוקיי, ניקח כמה שאלות. יעני? שמאוד מהדהד, ואני רוצה רגע להתייחס אליו. תיארת את הפופוליזם כפרוורסיה של התיאוריה הביקורתית. ואני חושב שזה דבר מאוד עמוק, והוא נוגע לשורשי המצב הפוליטי, לא רק אצלנו, אלא במערב בכלל. ואני אנסח אותו כדלקמן. הימין והשמאל, או הפשיזם והסוציאליזם, מאופיינים שניהם באיתור של בעיה חברתית. במקרה הזה, הפופוליזם והתיאוריה הביקורתית מאופיינים על ידי איזשהו איתור של בעיה חברתית, בעיה חברתית ממשית. אלא שהפשיזם המסורתי וגם צורת הפשיזם המתונה יותר שאנחנו קוראים לה פופוליזם מציעים כפתרון מציאה של שעיר לעזאזל, בעוד שהזרמים השמאליים כולל התיאוריה הביקורתית מציעים איזושהי נוסחה חברתית כללית לפתרון. ובצד הימני, ככל שהחיפוש אחר שעיר לעזאזל נעשה אינטנסיבי יותר, ובמלחמה הוא נעשה אינטנסיבי מאוד, מצטיירת האקדמיה כאיזושהי אליטה שהיא כמובן בצד של האויב או בצד של השעיר לעזאזל, ואנחנו כמובן נמצאים בנקודה הזאת ממש בימים אלה. אבל זה נכון שיש גם בפופוליזם, כשהוא מאתר את האקדמיה כאליטה, הוא מצביע על דבר שהוא לא לגמרי לא נכון, ושגם התיאוריה הביקורתית מצביעה עליו, ושהוא בעיה. זאת אומרת, הוא צריך להיות בעיה עבורנו כאשר אנחנו מתקוממים כנגד צורות שונות של הפופוליזם הזה והאלימות התבועה בו. אנחנו צריכים להיות מודעים לכך שחלק מהאלימות הזאת ניזון מבעיה שהיא בעיה ממשית שעלינו להתמודד איתה. גם הדברים שאמר קודמי על הניתוק של האקדמיה, הניתוק של הלשון האקדמית, בדיוק מצביע על בעיית האליטיזם התבועה באקדמיה, שהיא כמובן יש בה צדדים חיוביים, אבל היא משמשת דלק לתבערה הפופוליסטית. יעני, תודה. שם, כן. יש גם מישהי בסוף.
לקצר, כן, ננסה. אני רוצה להצטרף לדובר הראשון ואולי גם לשני, ולומר שתי הערות. אחת, דיברתם הרבה על תיאוריה ביקורתית, המון. זה אפילו לא מופיע בכותרת כאן של הדברים שלכם. הדבר השני, שאולי נכון היה לדבר יותר, זאת הצעה על תפקיד החוקרים, ההוגים, בזמן מלחמה או בחברה בכלל, לא רק בזמן מלחמה, ולא על תפקיד האוניברסיטה. לפני שבועיים שלושה פרופסור דוד אוחנה כתב בארץ כתבה על ישעיהו למד הנביא, שאלה לגבי אופיו של הנביא, ואם יש דוגמה של הוגה שהייתה לו השפעה ציבורית הוא ישעיהו ליבוביץ. יש גם אחרים כמובן, וכל אחד במינון שלו, בהחלט יש הוגים, אבל הכל היום הוא חסר. כמי שלא שייך לאקדמיה אני אומר, כשמצליחים להגיע יש להם השפעה, זה דורש כוח, זה דורש יכולת לעמוד בבוץ ובתחת האשמות, שזה התפקיד הכי קשה. ליבוביץ' אמר שהאומץ הגדול ביותר זה לצאת נגד החברה שלך, וגיבורים בקרב יש הרבה. תודה. זה הכל. תודה. יש פה עוד מאחורה, שם מאחורייך. היי, שלום. אני אשתף מחשבה. אני מתחברת לכל מה שנאמר. יש פה באמת שאלה וצורך מהותי. מנקודת הנחה שכולם מחפשים איזושהי סיבה, הרי לתוך המשבר הזה, בין אם הליברלי, פונדמנטליסטי, פופוליסטי וכו', כולם מחפשים תשובות, אני מניחה, בין אם דרך הדת, דרך האמונה, דרך כאילו יש פה צורך ממשי, כמו שאמרתם, בין אם אנשים שלא מסכימים עם האקדמיה, אנשים בתוך האקדמיה, אנחנו גם רואים את זה כתופעה גלובלית שבעצם מתנגדת לפרוגרסיביות. זה לא רק בישראל, זה הרי טראמפ, אנחנו יודעים, יש לו לא מעט תומכים. ואם מסתכלים על זה בכלל פרספקטיבה זרה לגמרי, אולי אנחנו חלק ממשבר עולמי. עכשיו, ייתכן ויש פה באמת איזושהי נקודת שבר שאנחנו עדים לה, שמאיזושהי אוניברסליות יש פה איזה צורך בדבר אולי באמת פחות קר או דבר יותר שייך או קונקרטי. וסתם הייתי רוצה לשאול את השאלה הזאת ולהחזיר מה בעצם אותו הצורך האנושי שאנחנו מזהים כבעיה יכול להיות דבר שאנחנו מתחברים אליו כבאים ממקום שונה, כי בסופו של דבר אנחנו מזהים את הבעיות ככלכליות, את זה כולם יודעים, אבל מהו הצורך המשותף הזה שאנחנו מנסים לענות עליו? אוקיי, תודה. אני מרגיש שאנחנו כמו במוזיקה כבר של האוסקרים, שצריך לסיים, אז אני אנסה איכשהו להתייחס לכל התגובות החשובות ביחד בצורה לא הולמת לצערי בשל קוצר הזמן, אבל אני מזמינה את כולם להמשיך איזה דיון גם כן קצרצר, כי מניחה שכולם צריכים ללכת. אז יש לי שני דברים להגיד, אוקיי? דבר ראשון, מה שאנחנו עושים במדעי הרוח והחברה זה שפה. וכמו שאנחנו לא מצפים שביולוג ייתן את ההרצאה שלו על פגמים גנטיים בשכפולתה וכולנו נבין הכל, אז אין סיבה שאנחנו נצפה עכשיו אנחנו לא בכנס אקדמי, כן? אבל כשאנחנו נמצאים בכנס אקדמי שאנחנו נבין ונשלוט בכל השפה, אוקיי? אז זו ציפייה שהיא נורא נורא מובנת, משום שנראה לנו שכשאנחנו מדברים על האדם, כשאנחנו מדברים על החברה, אז כולנו יודעים על מה מדובר. אז אני יכולה להגיד לכם שכשאני הולכת לכנסים ויוצא לי שהם בפילוסופיה שהיא לא בדיוק הפילוסופיה שאני עושה,
אני צריכה קודם רבע שעה לנסות בכלל להבין על מה מדברים, אוקיי? עכשיו הדבר השני, ואנחנו חייבים לסיים. אז זה בסדר. אבל מצד שני, אני רוצה גם להגיד שאני לגמרי יחד עם הסנטימנט שמאחורי זה, זאת אומרת, לא יכול להיות שהאוניברסיטה לא תעזור לנו ברגע שאנחנו הכי זקוקים לה, ואני חושבת שדיברת גם על מגדלור, נכון? או היה איזה... יש איזושהי בקשה, יש רצון, יש צורך, והזכרת את ליבוביץ' בעידן של אוניברסיטה ניאו-ליברלית, שבו מה שצריכים לעשות אקדמיים זה לייצר מאמרים בז'ורנלים שהם לא בשפות שלנו, הם לא במקומות שלנו, הם במקרה הטוב על נושאים שקשורים אלינו, אם הם בהשוואה לאלבמה, אוקיי? זאת אומרת, הם חייבים גם לעסוק בנושאים שלא קשורים לשפה שלנו במובנים העמוקים שלה, אין סיכוי שיהיה ליבוביץ', כי ליבוביץ' לא היה מקבל קביעות, אוקיי? אז זה גם משהו שאנחנו צריכים להביא בחשבון, שהמאבק הזה הוא גם מאבק על היכולת של האוניברסיטה להיות ציבורית במובן העמוק של המילה. אני חושב ש... להשפיע או לכונן אפילו ציבור במובן של אפשר לדבר עם, אפשר לנהל שיחה. אני חושב שבמובן מסוים, רגע, סליחה, אני חושב שבמובן מסוים המועקה של האוניברסיטה כרוכה במועקה הכללית שלנו פה, וניסינו לגעת בה בצורות שונות, והרבה פעמים לא הכל מובן, גם לנו לא הכל מובן, גם כשקוראים מאמר או שומעים שיחה לא הכל מובן, אבל משהו מהדהד, ואני מקווה שמשהו ידהד בתוך השיחה הזאת. תודה רבה ללין, תודה רבה לכם. תודה לכם.